180 מטר, וואו. מה להגיד להם? תסתכלו. כן, נכון, זה הרעיון. אנחנו נצלם את הכל, נעשה פנורמי. How come? לחץ לא מחכה לנו. בדיוק. הוא תלך מפיים קרים פה. ברבוי לך. מתי? יש לנו בכל מקרה 200 ליטר. טוב, תגיד משהו. מה שקורה פה זה שאנחנו נמצאים על יאכטה קליפסו. היאכטה הכי טובה כרגע במי הים התיכון. אנחנו דיווחנו לחיל הים שיפסיקו להטריד את מנוחתנו. אז הם הסכימו, ברקע מתנגנת מוזיקה יוונית שנקלטה על ידי תחנה לא ידועה. כן, אבל יש לי כמה שאלות אליך. ואנחנו לא יודעים אם זה פרסומת, שיר או שזה הקריין. אין הרבה הבדל. זה הכל שיר אחד ארוך. הגפו שמוקם במילים אגפיס, הגפו וזהו. מה מטרת נסיעתכם? המטרה שלנו אנחנו חסרי מטרה לחלוטין. היעד שלנו הוא סיגי על מנת לאכול שם מאכלים שאינם כשרים בעליל. זה לא... כשרים? זה עולה ליוטיוב והשני. לא, יש כאן, אתה עכשיו הכנסת אותי למוקש. מה לא כשרים? הכל כשר. הם לא כשרים, לא לגיטימיים. לא. איך אתה מסכם את הנסיעה עד עכשיו? עד עכשיו היה קשה. היה לנו החלטות מאוד קשות. היינו צריכים לתמוד בדירה, איפה לאכול. זה נורא, זה נורא. זה במשך שעה שלמה צוגה. לא אנושי. מה? היה אפשר לעבוד ככה, באמת. הלחץ הזה אומר לו. לא פלא שאני נראה כמו שאני. מה יש לך להגיד להגנתך? זהו, שאין לי הרבה מה להגיד להגנתי. אבל אתה יודע, אלוהים ישפוט אותי, ורואי יום אחד לעבוד בקורא עולם. אני רואה חכה פה מאחורי הספירה, עם הסרוטה. כן, כן, אחד הדברים הטובים בחכה הזאת, היא באה עם הדג. יש לנו דג נמדד יפהפה, זה הטוב בדג. עד היום הדג לא ברח. גם זה יעבור, זה לא ברח. יש לנו את כאלה בדגים, אנחנו לא מפריעים להם, הם לא מפריעים לנו. אם חד מחלילה נפסקו מה נעשה? אין לנו בעיה מה לעשות איתו, ושוב פעם נצטרך לעמוד לפני כל ההחלטות הקשות האלה. כל ההחלטות הקשות האלה נצטרכו לפניהם ולהכין, לעצור אותו, לפלט אותו, לחתוך אותו, ריימה, ומתחיל להגיע במסעדה, החלטות קשות, 4 אנשים, 18 דעות, אי אפשר להתקיים פה. ומה אתה אומר על האיש שיושב אצלך? זה גיבור ישראל. גיבור ישראל. בשלב הזה אסור להרחיב את הדיבור לגבי מעשה פה בספירה. סודי. רק כל פעם שאנחנו שומעים בום, אנחנו דואגים. אבל למזלנו האיש היחידי שדין פה איך להשקיע הזאת. מה אתה אומר גיבור ישראל? אוי, בואי לגיבור כמוהו. תסביר. תכף נקומץ למים, רק חבל שהם קרים כל הייתה מוכנה להתאבד, השוטרת, בשבילך. מה אתה אומר? החיים יפים, קצת קרירים לחודש מאי, אבל היא עוד יותר יפים. אלי כבר הגיע לחודש מאי. אנחנו עוד אפילו לא הגענו לאפריל, זה היין. מחר 1 באפריל. אז מחר אנחנו נעבוד על ביתר, נגיד לו שתפסנו כולה. לא שתכן משהו.
על בעיקר צריך לכם משהו. לא, מחר אחד נתון, משאירים אותו על הארצי. ויוצאים מהפלגה. וחברים. וואלה. עכשיו הוא יודע כבר. שכחנו אותך. אוקיי, יש לנו פה איזה 300 מגה.